טוב, אז אחרי שסקרנו את רוב התפריטים פה, ושוב, כמו שאמרתי, אנחנו נשקור אותם לעומק בהמשך. אנחנו רוצים בעצם לראות איך האתר שלנו ייראה, ובשביל לעשות את זה אנחנו פשוט נלך לכפתור של ה-Design Site, הוא נמצא גם כאן בפינה העליונה מימין, גם כאן בתפריט למטה. אז בואו נלחץ על Design Site. אוקיי? כיוון שהוויקס מזהה שאומנם יצרנו אתר וקיבלנו דשבורד, אבל מעולם לא בחרנו איזשהו טמפלט, אז בעצם יש לנו שתי אפשרויות. הראשונה, שה-AI ייצר עבורנו טמפלט, או להשתמש ב-Customize the Template, שבו אנחנו בעצם יכולים לצפות בכמה מאות טמפלטים, אני לא יודע אם יש אלפים, אבל מאות בטוח יש, ומשם לבחור טמפלט. אז בואו נבחר באפשרות השנייה. אוקיי? וזה בעצם הממשק, החלון, שבו אנחנו יכולים לבחור מהטמפלטים של הוויקס. אוקיי? אתם תראו שיש כאן, כמובן שהוא קודם כל הולך לחנויות מסחר, אונליין, הוא זוכר את התכשיטים שבחרנו, והוא מנסה בעצם להביא לנו את התבניות שהכי מתאימות לקטגוריה הזאת. אנחנו רואים פה תבנית של שעונים ותכשיטים ועוד תכשיטים. אוקיי? וכמובן אנחנו יכולים לראות בעצם 12 טמפלטים לעמוד, נוכל לדפדף בין העמודים ולראות טמפלטים נוספים. אוקיי? אז יש כאן כמות מצוינת של טמפלטים, מהם אפשר לבחור. אז כמה דברים חשובים. קודם כל, מה שאתם רואים זה הדף הראשי של אותו תבנית, אפשר להבין מפה ממש איך החנות נראית, אבל אם נעמוד על כל תבנית אנחנו נראה שני כפתורים. הראשון נקרא Edit והשני View. בעצם ה-View מאפשר לנו לצפות בתבנית הזאת לפני שבחרנו בה. אוקיי, רק טיפ קטן, לפני שמקליקים על ה-View, כדאי לעשות את זה עם הקליק הימני בעכבר, ובעצם לבקש ממנו לפתוח את הקישור הזה בטאב חדש. אוקיי, ואז מה שהוא עושה, הוא פותח את התבנית בטאב חדש. כלומר, חלון התבניות נשאר פתוח. מה שיקרה זה אם נלחץ ישירות, אז העמוד יתחלף לתבנית, ואז כל פעם צריך לחזור אחורה וקדימה. אוקיי? עכשיו, כשיש לנו את התבנית פתוחה, אפשר לבטל את ה-use, כי אני רוצה קודם כל לצפות, ואז בעצם אתם יכולים לראות איך האתר נראה. אוקיי? ממש. כולל התמונה הגדולה, בראש המסמך, נוכל לראות כל מיני מוצרים שבעל החנות בחר לקדם, לדוגמה מוצרים חדשים, או בסט-סלר, או במבצע, בסייל, וכן הלאה. אנחנו נוכל לראות את הלוגו, שם החנות, נוכל לראות את הקולקשן של התכשיטים, אז כאן אנחנו רואים את כל המוצרים, וכמובן לעשות סינון. אוקיי, כלומר אנחנו יכולים לסנן לפי המחיר, מהמחיר הנמוך ביותר עד למחיר הגבוה. אם אנחנו נסתכל, נראה שהמוצר הכי יקר הוא $19.99, והכי זול יהיה $14.99, שהוא בסייל. ניתן ליצור גם פילטר לפי צבעים, אוקיי? כרגע יש רק שחור, אבל אנחנו נלמד את זה. וגדלים, אוקיי? large, medium, one size, small. למעלה בתפריט, שוב יש לנו location, נוכל לבחור
לראות בעצם את הסניפים של אותה חנות, לקרוא קצת אודות המעצבת או החברה, ליצור קשר, להסתכל בעגלת קניות, בסל קניות שלנו, כמובן שהכרטיס ריק, או לבצע לוגין, בגלל שאנחנו במצב דמו, אז לא ניתן כרגע להיכנס, ויש לנו אפשרות, כמובן כשניכנס ללוגין, לראות את הכרטיס האישי שלי, לראות הזמנות, לערוך את הפרטים וכו'. אוקיי? במידה ואהבתם את התבנית, אתם פשוט מקליקים על Edit This Site, זה בעצם התבנית שבה תשתמשו. אם לא אהבתם, אתם יכולים לחזור לעמוד של הטמפלטים, לחפש משהו אחר שאתם אוהבים. או בעצם לצפות בדוגמאות אחרות, שוב, View, קליק ימני, Open Link in New Tab, יפתח לכם את האתר בחלון חדש, גם כאן תוכלו לראות פרטים על האתר, זה קצת נראה יותר חדשני, יותר מודרני. גם כאן יש לנו Home, Shop, יש לנו קטגוריות לגברים, נשים, בסל, יש לנו About Us, אודות החברה, שירות לקוחות, וגם כאן יש לנו את סל הקניות, ואפשרות להתחבר. אוקיי, אז בואו נבחר בתבנית הזאת, וחשוב לי לציין, יכול להיות שאתם תראו תבנית שהיא מבחינת המבנה, מבחינת העמודים בפנים, מבחינת הכל, מאוד מצא חן בעיניכם, אבל הנושא של החנות לא קשור אליכם. כמובן, אפשר לשנות, זה מה שאנחנו נעשה. כמו שאמרתי, אני בונה עכשיו אתר לחלקים לגיטרות, ונעליים זה לא קשור, אבל אני אהפוך את האתר הזה שיתאים למה שאני מוכר, אוקיי? אז גם אם מצאתם תבנית ואתם אוהבים אותה, גם אם היא לא קשורה לקטגוריה שלכם, אתם יכולים לבחור בה, ואנחנו בקורס הזה נערוך ונתאים את זה לצרכים שלנו. אז כמו שאמרתי, לבחור את התבנית, Edit This Site, ייקח לו כמה רגעים. כמובן שבשלב הזה הוא מוסיף את כל הקומפוננטות של אתר מסחר, וזה בעצם הממשק שלכם לעיצוב האתר. אוקיי? כמו שאמרתי, את רוב הקורס אנחנו נבלה בעצם בדשבורד, ובחלק השני אנחנו נבלה בממשק הזה, שזה בעצם ממשק העיצוב. כאן אנחנו מעצבים את האתר, אוקיי, אנחנו לא מכניסים כאן מוצרים, לא מחירים, לא מתעסקים עם הזמנות, הכל קורה בדשבורד. כאן אנחנו נטו מעצבים את האתר. שוב, בלי קוד, בלי ידע בעיצוב, אנחנו נעבור על כל הפיצ'רים הקיימים, ונלמד בעצם איך להתאים את העיצוב של האתר לדרישות שלנו. אוקיי? אפשר בעצם ללחוץ על ה-Publish, אוקיי, אל תדאגו, הוא לא מפרסם את זה באינטרנט, עדיין אין לכם דומיין, אבל הוא יראה לכם שזו הכתובת הזמנית של האתר, יכולים ללחוץ על כפתור ה-View Site ובעצם לצפות באתר עצמו, כפי שאתם רואים הדומיין הוא זמני, wix.style.com, mystore, אוקיי, וכאן בעצם אפשר לראות את מה שאתם מעצבים ואת המוצרים שאתם מוסיפים. אוקיי, אז done. אוקיי, בינתיים
נבטל את ה-edit mobile site, נגיע לזה בהמשך, פשוט נסגור, ובואו נתחיל לראות בעיצוב שאנחנו מקבלים בשיעור הבא.